היכולת המשופרת שהציגה השבוע מול ביתר ירושלים, אמס אשדוד ממשיכה לרדוף אחרי הנקודות. היום ניצבת מולה מחזיקת גביע הטוטו היוצא, מכבי פתח תקווה, ששילמה ביוקר מול הכוח רמת גן מהלאומית את מחיר השאננות. אשדוד במחזור הקודם נוצחה כאמור 1-0 מול ביתר ירושלים. מכבי פתח תקווה מגיע אחרי ניצחון 3-0 בחולון. עכשיו שי הולצמן כובש הצמד מול חולון, מעביר את המסירה לאסי טובי, וזה 1-0 מהיר מאוד למכבי פתח תקווה. אסי טובי שחוזר מהשעיה בדיוק בזמן אחרי האדום שהוא חטף בחולון, מבקיע את שערו החמישי העונה. והנה הנשיקה הקבועה אל הבן. אסי טובי עושה את זה כבר בדקה השנייה של המשחק. מילבסקי נכנס לרחבה של פתח תקווה. יש שם גם את קובי קורצקי, גם את חזן. עכשיו מלול יוצא, מתחרט. הנה באה נגיחה ומלול מתקן את עצמו ושומר על רשת נקייה לפחות בינתיים. הנה כדור הקרן של נילה שמוציא את זה טוב. מלול ברגע האחרון חוזר לשער וסוגר מצוין. קריף. עוד התקפה של אשדוד עם אדרי, מסירה חזקה, הכדור מגיע אל חזן, יש לו עכשיו זמן להכניס את המסירה הזו לקוק. עכשיו ההצטרפות של אלק נילש, שוויון אחת. 11 שערים כבש אלק נילש בארץ, שניים מהם מול מכבי פתח תקווה, אחד בעונה שעברה. מסירה טובה של אלון חזן, קוק לא מגיע אל הכדור, נילש נוגח אל הפינה הימנית של מלול, ויש שוויון במשחק. אדרי מגלגל את הכדור לכיוון של המושנינו, עכשיו אל קריף, יש קצב בהתקפה הזו של אשדוד, מי ייגע אחרון בכדור, מלול יוצא וכמעט נכנע לקוק. כדור שמכניס אל קריף לתוך הרחבה, קוק מפגר בשנייה אחת אחרי מלול ומפספס הזדמנות. צחי שמריהו, עדיין שמריהו מול אל קריף, הוא נמצא בתוך הרחבה של אשדוד, כמו גם שי הולצמן. עכשיו מגיעה הצטרפות של דרגן טאדיץ', מתישהו יבוא הכדור הזה של מליחי אל הצד השני, אמר בועד מצוין בפנימה! איזה שער מדהים של איסמעיל אמר, 2-1 מכבי פתח תקווה, דקה 53. המגן הימני התוקף של מכבי פתח תקווה עם שער מספר 3 העונה. שבוע שני ברציפות שהשחקן הזה כובש, ויוסי מזרחי מקבל ממנו עונת תפוקה גדולה מאוד בהתקפה. ראו את הוולה הזה של עמר, קקה שיכול לקפוץ עד מחר, אל הכדור הזה אין לו שום סיכוי להגיע. אשדוד עדיין לא מוותרת על המשחק הזה, חזן מכניס את הכדור ויש שם נגיעת יד, נגיעת יד ברורה ואין כדור עונשין. הנה תקרית היד, רגע מאוד שנוי במחלוקת, למעשה אין כאן שום ספק, נגיעת יד לכדור עונשין שמגיע לממסה מחשדות. כדור הזה של עזרה נכנס נימה, ופעם נוספת אין כדור עונשין, עכשיו פדידה על הדשא. קונפלד מתמהמה ובסופו של דבר נותן את הפנדל לאשדוד. שיתוף פעולה בין שני המחליפים, פדידה שמקבל את המסירה מעזרן, והעבירה היא של וואה ברקת. אשדוד עכשיו עם ההזדמנות להשיג שוויון במשחק. חזן שולח נימה ומשיג שוויון מוצדק. 2-2. מלול מהמר על הפינה הלא נכונה. חזן עם קרח שזורם לו כרגע בעורקים מגלגל את זה פנימה. 2-2. אשדוד בתוך המשחק. זה יכול להיות מסוכן עכשיו. הכדור נכנס לטובי בלי שמירה. טובי ממשיך את זה חלש מדי. וקקש במקום. לאורך כל המשחק טובי הגיע רק לשני מצבים, בדקה השנייה מצב שהפך לשער, ובדקה ה-87 עכשיו בסיבוב בלי לראות את השער, ואיתך על השער וקקש עוצר. 2-2, אשדוד עוצרת רצף של שלושה הפסדים. פתח תקווה שהוליכה פעמיים עדיין לא מתאוששת מההפסד להכוח רמת גן בגביע הטוטו באמצע השבוע.